תודה אחי, תודה. Hey, look.
צריך הקדשה. כל מי ששכח שהוא קדוש, הקדש לו. יש אותו גם כן. לעילוי נשמת יונתן הדוק בן פנינה. מה תזכר את מריה, שרייך, אנחנו איתך לגמרי, שמה, שנשמור אותך. משפט תזכר את מריה, שמיש בשר בת חיה, אנחנו עושים לך מדוד, מריה בשרה. גם לאבדי, לרפואה של מרים הצרה, מרים אחרת. צריכה להיות בריאה, כן. כן, אמא של יעל, יעלתה, יעלי. מי? איזה בר? מה איתו? וואו, איזה משמעתו. וואו, איזה משמעתו גם כן. Wow.
לרפואה שלמה של כל מי שצריך ריפוי, הן בגוף, הן בנפש. אין רפואה בסגנון של מכבי ואין רפואה בסגנון של כללית ואין רפואה משלימה. כל מי שזקוק לדיקור סיני, יהיה רצון שמצאו המרידיאנים הנכונים. פשוט גדול. בטח, להגביה? ככה? ככה זה טוב? הנה, אני גם מדבר פחות לעצמי. מין נטייה. כן. בזכות. אז פלא גדול. באמת הזמן הזה, זמן החורף, הוא זמן מאוד מאוד מיוחד. פלא גדול. והוא זמן שגם נוגע בנקודת השינה. חודש כסלב הוא חודש שהוא שיש בו את איכות השינה, ככה מובא בספר יצירה, שהתכונה של חודש כסלב היא שינה. איזה כיף לשמוע את זה, ישר זה עושה לך חשק לישון עכשיו. גם עם החושך הזה, אני אדבר בקול כזה מונוטוני, שתי אקורדים שחוזרים על עצמם. בחודש כסלב. זה חודש של שינה. חודש של טבת, התכונה שלו זה חודש של עצבנות. כן. יש מה לצפות, אתה אומר. מה? יש מה לצפות, כן. בדרך כלל, באדם שמירים אותו מהשינה, הוא כמה עצבני. כן, זה כנראה החיבור של שני החודשים האלה. והלילות נהיים ארוכים יותר, הימים נהיים קצרים יותר. ושינה זה משהו שהוא, מעבר לזה שהוא עונג מאוד מאוד גדול, אז זה גם חוויה מאוד מאוד מתסכלת. כשאנחנו, כמו כל החוויות של העונג, יש לנו גם חוויה של שמתסכלות, כשאנחנו נבלעים לתוכם. אבל יש בכוח השינה משהו חשוב. שינה זה גם לשון שינוי. דווקא הזמן של החורף והזמן הזה של זה זמן שהוא מסוגל לשינוי. ושינוי זה דבר מאוד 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 נפלא. על זה בעצם רציתי לדבר, על כוח השינוי. בעצם שינוי זה דבר שהוא אולי דבר שאנחנו הכי מייחלים אליו והכי מתחלחלים ממנו. הבריאה עצמה היא פשוט מבקשת שינוי, זה הדבר שהכי מחריד אותה, זה שינוי. זה החרדה הכי גדולה, זה להשתנות. זה נורא. זה אולי אחד החרדות הכי גדולות שיש בתוך הלב, זה הידיעה שדברים הולכים להשתנות. ממש ככה. ומצד שני, אחד מהדברים הכי גדולים שאנחנו מבקשים זה להשתנות. פלא גדול. אז על זה רציתי בעצם לדבר, על המסע, מסע בדרך לשינוי, שזה מסע שאני מניח שכמה אנשים עוברים אותו פה, אני יודע שאני עובר אותו. אני אוכל לספר מה קרה אחרי שהשתניתי, אבל אבל באמת זה מסע. בעצם יש המסע הזה, יש את בעצם את הרצון להשתנות, ויש משאלת לב שאיתה אני יוצא לדרך במסע הזה לשינוי. יש לכל אחד משאלת לב, והמשאלת לב הזאת היא אומרת, אני ממש ממש מבקש למלא את החיסרון שלי שבתוך הלב. יש לי חיסרון, חסר לי משהו,
ואני ממש רוצה למלא אותו. חסר לי פרנסה, חסר לי זוגיות, או חסרים לי ילדים, או שיש לי זוגיות ואני לא מצליח להיות שם בצורה נוכחת, לא מצליח שזה יהיה מרחב שהוא מבטא אהבה. זה חיסרון לפעמים, לא יותר, לפעמים זה חיסרון יותר גדול מלהיות בלי זוגיות, זה להיות עם זוגיות כשאני לא מצליח בעצם להיות שם באהבה. ואנחנו בעצם כל אחד הוא סיפור בפני עצמו, כל אחת הוא סיפור בפני עצמה. אנחנו יוצאים עם הסיפור שלנו למסע שהוא עם משאלת הלב, ומחפשים את המקום שבו משאלת הלב תוכל להימלא, להתמלא. פלא גדול. בעצם המסע הזה שמשאלת הלב תתמלא, יש בעצם את הנקודה שהבקשה עצמה היא תוכל להתממש, ויש את השינוי שאני הולך לעבור בעקבות המסע הזה. בעצם השינוי מבחינתי כרגע הוא סוג של אמצעי כדי שאני אוכל לקבל את מה שאני רוצה. דרך משל, זוג שנמצאים בזוגיות לא פשוטה, אז בן הזוג אומר לבת הזוג, תקשיבי, את חייבת להשתנות כדי שאני אחזור הביתה. יצאתי מהבית, עזבתי את כל הדברים. אני אומר ככה, כיוון שבדרך כלל זה הפוך. לקחתי את הדברים ונסעתי לאבא שלי. אבל כדי לחזור, את חייבת לעבור איזה שינוי. ואז היא אומרת, אני באמת חייבת לעבור שינוי מסוים. אני מוכנה לעבור את השינוי, שווה לעבור את השינוי כדי שנחזור להיות ביחד. בדרך כלל במצבים כאלה, אז גם לא קורה השינוי וגם לא חוזרים להיות ביחד. בגלל שבעצם שינוי זה משהו מאוד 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 עמוק. אני לא יכול לאיים על בן אדם להשתנות. אני לא יכול להצמיד לו בעצם איזה איום, להגיד לו תשתנה, ואז להגיד לי, טוב, אני אעשה הכל רק שתאהב אותי. פשוט לא יקרה. שינוי זה דבר שהוא, שחלק מהעניין, שכדי לעבור שינוי, אני צריך לעבור עם זה תהליך של הסכמה להשתנות. הרבה פעמים הבקשה כל כך חזקה, שהיא כל כך חזקה שהיא מסנברת לי את האפשרות לעבור תהליך מכונן של שינוי. אבל באמת, השינוי הוא לא אמצעי בשביל הבקשה, אלא הבקשה היא אמצעי בשביל השינוי. זה פלא גדול. זאת אומרת, ברגע שאני אזכה להשתנות, אז החיים יובילו אותי ממילא לכל מיני מילואים שלא תכננתי בכלל, שלא הכרתי את עצמי. וכך מובא בזוהר שיש היכל. היכל הזה נקרא היכל משאלות לב. הוא נקרא השכינה. וכשבן אדם יש לו בקשה, יש לו תפילה, אז הוא דופק בשערים של אותו אחד. הוא אומר, פתחו לי שערי צדק, אבוא במודיע. תפתחו לי את השערים של הצדק. צדק מרמז על השכינה הקדושה, מלכות. אבוא במודיע. ואז הוא דופק בשער, אחרי כמה זמן, ככה מובא בזוהר, מגיעים הממונים על השער ומעלים את הבקשה שלו, מפנים אותה הלאה, אפשר להכניס אותו, אי אפשר להכניס אותו. ובבידוק של השער הזה, השומרים אומרים לו, שמע, אתה יכול להיכנס, רק תשאיר את הבקשה שלך פה בכניסה. מה, אתה צוחק עליי? שמע, זה חלק מהעניין, תלום עליכם. פשוט אתה מבין, הבקשה שלך היא פוגענית. היא כלי הנשק שלך, אתה פוגע בה בעצמך, אתה פוגע בה עם החברים שלך.
בעצם מה שבאת איתו הוא לא ייתן לך לקבל את מה שאתה רוצה. מה, אתה רציני? זה אחד מהניסיונות הגדולים להשאיר את הבקשה שלי בבידוק, בכניסה לאותו אחד. כי להשאיר את הבקשה שלי זה בעצם אומר שכדי לעבור שינוי אני צריך להיות לא בהזדהות טוטלית עם החיסרון שלי. כל עוד אני, החיסרון שלי ואני זה אחד, אז אני לעולם לא אוכל לעבור שינוי. פלא גדול. וככה מובא בזוהר שכשאני נמצא בהזדהות טוטלית עם החיסרון שלי, אז אני אקבל את הדבר הכי עצוב בעולם. הם ימלאו לי את החיסרון, אבל אני לא אצליח להיכנס להיכל. חזק. כמו מלכודת קופים. גם אני מכניס לרמקול את מה שאמרת. שמכניסים את היד ואי אפשר להוציא אותה. כשהקוף מכניס את היד למלכודת. בדיוק. ובעצם, למה בעצם זה מתסכל כשאני מקבל את המשאלה שלי ולא עברתי את השינוי? זה מתסכל בגלל שאם קיבלתי את המשאלת הלב אבל לא עברתי את השינוי המותנה בזה, אז לא יהיה לי שום כלי להעריך את משאלת הלב הזאת. זאת אומרת, אין לי את היכולת להעריך את משאלת הלב. ברגע שנכנס לאותו היכל, היכל משאלת הלב, זה בעצם היכל שכשאני נכנס אליו אני הופך להיות אדם אחר. אני הולך בעצם, זה היכל שהדרישה שלו או הבקשה שלו היא בעצם התודעה של היכל הזה, היא הסתכלות אחרת על החיים. אחת הטעויות הגדולות שאני עושה הרבה פעמים זה לנסות למלא חיסרון גשמי בצורה טכנית. זה נורא, אני כל הזמן עושה את הטעות הזאת. מה למשל? דוגמה טובה. אוקיי, אני אתן דוגמה. איזה אלופה. איזה אלופה. תודה על הדיוק. נשתדל, נשתדל את הדוגמה הטובה. זאת השם. אז דוגמה טובה למלא חיסרון טכני בצורה... חיסרון גשמי בצורה טכנית. כן. שלום עליכם. שלום עליך אחי. מה? בשמחה. אני חושב על זה, אני חושב הרבה פעמים על המחלה דלת שלי. אני יכול למלא את הדלת, אני יכול, צריכים להבין, האופנוע שלי עושה 1 ל-30, פתאום הוא עושה 1 ל-20. אם אני לא מבין למה הוא עושה 1 ל-20, אני כבר מלא דלק בצורה טכנית, אבל השאלה למה הוא שורף יותר. אז יכול להיות שמנוע לא עובד יותר טוב, יכול להיות שיש איזה חסימה שאני לא עובד. יפה, יפה מאוד, אחלה דוגמה, דוגמה טובה. זה דוגמה טובה. בדיוק, צריך להסתכל בעצם ניגש של הילד ואומר לי, ילד, אחד מילדיי, בדרך כלל זה לא סתם ילד. איזה ילד שאני לא מכיר, בדרך כלל לא ניגש. כן, ניגש של אחד מילדיי המתוקים, אומר לי, אבא, שעמם לי. ואז אני קבוע מנסה למצוא משהו שיהיה מעניין, וזה קבוע לא ילך הרי. אז אולי תעשה ככה, אולי ככה, אולי ככה. זה הרי באמת, באמת, משאלת הלב, בקשת הלב הראשונית, היא לא בקשת עומק בדרך כלל שאנחנו מבקשים. אם אנחנו נתבונן בזה, הדברים העמוקים שאנחנו מבקשים, תמיד מאחוריהם מתחבא תיקון עומק. ככל שהבקשה יותר גדולה, ככה תיקון העומק יותר גדול. ואם אני אנסה לפתור אותו בצורה טכנית, אני פשוט אהיה מתוסכל עוד ועוד ועוד ועוד, במקום להיכנס לתוך ההיכל. להסכים להיכנס לתוך ההיכל. שלום עליך אחי. איזה זכות. הגעת בדיוק בזמן. וואי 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 וואי, מה לא מצאת? שלום עליכם, שלום עליך אחי, שלום. אז משאלת הלב הזאת היא משאלת לב שהיא בעצם מבקשת תמיד, תמיד חיסרון, תמיד חיסרון גשמי
מבקש ממני פתרון רוחני. לא פתרון רוחני מרחף, אלא להפך, פתרון רוחני שהוא מסכים להסתכל על הדבר. זה גם יכול להיות פתרון רוחני שהוא גשמי מאוד, אבל הוא לא בעצם לנסות לפתור עכשיו את הדבר בצורה פרקטית, טכנית, בצורה שהיא בעצם לא עושה את הדבר. תראו, דוד היקר, טוב לראות אותך. שהיא בעצם לא עושה את הדבר. זה פלא גדול. שני אנשים מתווכחים בצורה לא פרופורציונלית על דבר. כשמשהו מפעיל אותי בצורה מוגזמת, אז אני מבין שבעצם בדרך כלל זה לא הנקודה. ועד שאני לא מבין את הנקודה, אז זה באמת לא ימלא את הנקודה שלא הבנתי. בגלל שפתרון, חיסרון גשמי, אני לא יכול לפתור אותו בצורה טכנית. פשוט לא אלך. לכן בהיכל הזה, היכל המשאלות הלב, שכינה הקדושה, כשאני בעצם דופק בתוך ההיכל הזה, אני מנסה להיכנס פנימה אליו, מצד אחד, ומצד שני, אני מבקש לצאת החוצה אל העולם. אני מבקש להצליח לראות משהו שאני קלו בתוכי ואני לא מצליח לראות. יש איזה משהו שאני קלו בתוכו ואני לא מצליח לראות. פלא גדול. על זה מרומז הפסוק, אדוני, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. פלא גדול. השם הזה שנקרא שם אדנות, שם אדוני, הוא בגימטריה היכל, ככה מובא בזוהר. פלא גדול. היכל, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. השפתיים שלי עם שני השערים שבתוכם אני קלו בתוך עצמי. תפתח לי את השערים כדי שאני אוכל להתגלות. פלא גדול. כדי שאני אוכל לראות. כי בעצם כשאני קלו בתוך איזה נקודה, הנקודה הזאת אני לגמרי בטוח שאני פה כאן ועכשיו בעניינים, לגמרי בטוח, אבל אני קלו בתוך איזה סרט של עצמי, בתוך איזה מעגל. ועד שאני לא אצליח להתרחב, להיפתח לתוך היכל, לתוך ההיכל הרחב הזה שנקרא היכל משאלות הלב, היכל השכינה הקדושה, אז אני לא אצליח בעצם להיות בתודעה משתנה. כל התודעה שהיא לא משתנה, זה בעצם לא רלוונטי אם הבקשה שלי נתמלאה או לא נתמלאה. זה הדבר האחרון שרלוונטי. ברגע שהתודעה שלי השתנתה, אז כבר אני אקבל את ההדרכה איזה בקשה אמורה להתמלא. פלא גדול. אחרי שאני מצליח ומעיז להיכנס לאותו היכל של משאלת הלב, אז נותנים לי מחדש את הבקשה שאני ביקשתי, שהשארתי אותה בכניסה, ועכשיו אני יכול לבקש שוב פעם את הבקשה הזאת. אבל יכול להיות שהפעם אני לא ארצה בכלל את הבקשה הזאת שביקשתי כשהייתי מחוץ להיכל, כי השתניתי. מי שנכנס לתוך ההיכל הזה שנקרא היכל משאלת הלב, הוא משתנה. זה ההסכמה, ההיכל הזה בעצם, מה שגורם לי להיכנס אליו או להישאר מחוץ אליו, זה ההסכם שלי להיות בשינוי תודעה. האם כשאני בעצם מבקש את הבקשה הזאת, האם אני מוכן להשתנות? אם אני מוכן להשתנות, ברגע שאני אסכים להשתנות, אני אהיה באותו היכל. וכל עוד יש לי התנגדות לשינוי, אז אני אמצא את עצמי מחוץ להיכל, והבקשה הזאת תצרוב, תשרוף, תאכל אותי מבפנים, תחרסם אותי, תגיד לי כמה אני חלש, כמה אני לא בסדר, כמה אני חסר. החיסרון הוא בעצם פשוט ילך ויגדל, ואני אלך ויקטן חס וחלילה, כי זה מאוד פסימי מה שאני אומר. עד שאני מסכים, כמו שאתה אומר, זה ממש המלכודת הזאת של הקופים. עד שאני מסכים בעצם להגיד, רגע אחד, אני לא בהזדהות טוטלית עם החיסרון שלי. יש את החיסרון שלי, החיסרון שלי זה לא אני. זה לא אני. יש לי את החיסרון הזה, אבל החיסרון הזה הוא דבר שעכשיו חסר לי. יכול להיות גם לא חסר לי. כשאני מעיז בעצם להשאיר את החיסרון בכניסה להיכל, על מנת לעבור את השינוי, כמו אותו בחור, אותה גברת שעזבה את הבית, אותו בחור, כבר שכחתי מי עזב את הבית, אחד שעזב את הבית וביקש שהשני יעבור את השינוי, אז הרגע המכונן
שהבן אדם מבין בעצם שהשינוי לא בשביל שהם יחזרו להיות ביחד, אלא השינוי כדי שאני אוכל להיות אדם חי יותר, שמח יותר, אמיתי יותר, כנה יותר, בכלל בלי קשר לבן אדם שאיתו עברתי את הדבר. המתנה הזאת היא מתנה מאוד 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 גדולה. פלא גדול. כתוב על הצדיקים, ילכו מחיל אל חיל. זה מדהים. ללכת מחיל אל חיל. שלום עליכם. תום יקר. כיף. כיף לראות אותך פעמיים. ילכו מחיל אל חיל. זאת אומרת, ללכת מחיל אל חיל, זה אומר שאני מבין שהתנועה המדהימה שיכולה להיות במפגש מול החיים היא תנועה של שינוי. פתחו לי שערי צדק אלה השפתיים, אבוא בם, אני אכנס דרכם או אצא דרכם, עודיה. אני אהיה בבידוי עמוק לראות את המקום שלי, את הזהות שלי, את מי שאני מוליה. פלא גדול. נכון. הוא יוכל לעזוב אותו. ידבר איתך על זה. יפה. יפה מאוד. יפה מאוד, זה נכון, יש הרבה, שלום עליכם. שלום עליך, אחי. יש הרבה חסרונות באמת שכשאני מצליח לדבר אותם, אז זה כבר... זה נמצא בהיכל הזה שנקרא היכל המשאלות. מובא בזוהר שיש היכל שנמצא מעל היכל, מעל ההיכל הזה, שנקרא היכל עליון. וההיכל העליון הוא בעצם כנגד בינת הלב. הוא היכל עמוק שאני מגלה אותו כשאני נכנס להיכל הנמוך. הוא היכל שהוא בעצם מספר לי, אחרי שאני החלטתי לעבור שינוי בתודעה, אני מגלה את ההיכל העליון. ההיכל העליון מגלה לי שאני מפחד לעבור שינוי. ממש ככה. יש לי פחד גדול לעבור שינוי. ומובן שהפחד הגדול לעבור שינוי זה בגלל מערכת האיזון הטבעית. יש מין מערכת איזון טבעית כזאת שנוצרת סביבי. במהלך היום יום מערכת איזון הזאת היא בין ההורים שלי, בין החברים שלי, בין הילדים שלי, בזוגיות, מול המורים שלי, משהו שם פחות או יותר מאוזן. מה הכוונה מאוזן? רגיל, קבוע. אני רואה את האנשים שאני מכיר ואני יודע איך הם מתנהגים. עכשיו אם פתאום הם התנהגו בצורה מוזרה, זה יפר לי את האיזון. תן דוגמה טובה. אתם מגיעים לפה פתאום ביום שני הבא ואתם רואים שהרב יעקב לובש גופיה ועשה מועק אדום. זה מפר את האיזון. איזה פלא גדול. לא, רק על לדבר על זה ככה. מילא לי את הצורך הזה. כמו שגל אמר, דיברתי על זה, הייתי צריך לדבר על זה מתישהו. פלא גדול. זה מפר את האיזון. אתה רגיל לעשן, וכל האנשים שסביבך רגילים שאתה מעשן. פתאום אתה מפסיק לעשן, אתה אומר, וואי, איך אני אפגוש את הבן אדם הזה עכשיו? מה, אני נורמלי? אני לא אפגוש אותו. אני פשוט לא אפגוש אותו בחיים. הכי טוב. אני אגיד לו שאני חולה ואחרי זה אני אפרסם הודעה שמתתי פשוט. כי פשוט לפגוש אותו ופתאום להיות באדם לא מעשן אחרי שהוא הכיר אותי כבאדם מעשן, לא יודע איך אני אעמוד בזה. זה להפר את האיזון. נוצר פה איזה איזון מסוים, לא מדובר.
והאיזון הזה הוא מחזיק אותי במקום יציב. עכשיו האיזון הזה גם יכול להיות במערכות יחסים נוראיות, בן אדם יכול להיות לחטוף מכות ולהרגיש שהוא מאוזן, ממש ככה, כי מערכת האיזון היא בעצם משאירה אותי במקום שהתרגלתי אליו. כמו שאמרה לי אחת מבעלי הבית שגרנו אצלם, אשתי ואני במסעות הבתים שצריכים לעבור במהלך חיינו, באחד המקומות אמרה, חבל, התרגלתי אליכם. איזה מתיקות. זאת אומרת, לא נקשרתי בכם, לא היה איזה חיבור, אני אפילו לא אוהבת אתכם, אבל מה? אני התרגלתי אליכם. זה פלא גדול הדבר הזה. זאת אומרת שהיכולת שלי להיות במקום, לשמור על איזשהו סוג של איזון, אפילו שמציאות החיים שלי היא פסיכית לחלוטין, היא לא שפויה לגמרי, היא מעוותת לגמרי. אני יכול לעשות שם דברים נוראים לעצמי, או שיעשו לי דברים נוראים, או שאני אעשה למישהו אחר דברים נוראים, אבל כיוון שיש שם איזו מציאות של איזון טבעי ששומר על הדבר הזה, אז... בלתי נסבל, נכון, יפה מאוד. וכשאני קנה עם עצמי, אני בעצם, יפה מאוד, כשאני קנה עם עצמי, אני מגלה ש אמנם אני משלם על זה מחיר, ואני בחרתי בלא לעבור את השינוי כדי לשמור על האיזון הזה. אני מגלה שכל צעד שאני אעשה, אם אני אתחתן, אני אשנה את האיזון הזה. אם אני אתחיל להתפרנס, אני אשנה את האיזון הזה. מה יהיה איתי? אם אני פתאום יהיה בן אדם חכם, אני אשנה את האיזון הזה. שלום עליכם. אני אשנה את האיזון הזה בכל מיני צורות שהן גם צורות חיוביות. זה מאוד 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 מלחיץ אותי לדעת שכל תנועה שאני יכול לעשות היא תיצור שינוי בכל מערכות היחסים שלי. אין כזה דבר שינוי. שינוי בעצם שאני יכול לעבור הוא לא שינוי בתחום מסוים, הוא הולך להשפיע עליי בכל התחומים. כל התחומים הולכים לעבור שינוי בעקבות שינוי אחד שאני עובר שהוא שינוי גדול. ואדם מביא את הבן זוג שלו, את בת הזוג שלו פתאום הביתה, ופתאום החברים אומרים, וואי, לא הכרנו אותך ככה, לא הכרנו אותך ככה, מה זה, עוד איזה מין חלק שלא סיפרת לנו עליו. פלא גדול. בגלל שכל שינוי שאני עושה, הוא גם מגלה מי אני, אבל גם הוא משנה את כל המערכת שהייתי חי לפיה. פלא גדול. איזה נשמה. נכון. ואז מקבלים את הבקשה מחדש, אבל אנחנו כבר... אבל באחל... לא, באותו אחד, פשוט נכנסים מבפנים, נהיים בן אדם עם תודעה חדשה, ואז מסתכלים שוב פעם על הבקשה. זאת אומרת, יש לי בקשה שאני רוצה אותה כבר המון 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 זמן. אבל כדי לקבל אותה, אני חייב לוותר עליה. כי כל עוד אני כל כך רוצה אותה בצורה שאני והיא, זה שני החוקים מבית ומבטן, אז אני מבין שלא יהיה מציאות שאני אוכל לעבור את הדבר העמוק שיכול להביא אחרי זה למילוי הבקשה, שזה שינוי, קודם כל שינוי תודעה, שינוי הסתכלות, רגע אחד להסכים להסתכל שונה על החיים. כי כשאני כל כך רוצה משהו, אני לא מסכים להסתכל שונה על החיים. אני יכול להנהן עם הראש, אני יכול, אבל אני לא מסכים להסתכל שונה על החיים כל עוד אני מגיע בחבילה, עסקת חבילה עם הבקשה שלי. הרגע הזה שאני אומר, אני רגע אחד מוכן, רגע אחד, או כמה רגעים, רגע אחד לשחרר את הבקשה הזאת, כדי לנסות להסתכל על עומק הדבר בלי הלחץ של הבקשה הזאת, כי הבקשה היא דבר נורא נורא מלחיץ ומחרסם,
אחרי זה אני ניגש אל הבקשה הזאת מתוך ההיכל, מתוך מקום אחר, אם אני ארצה בדיוק, ואז זה גם יכוון אותי, זה בוודאות ישנה לי צורת הבקשה. זאת אומרת, זה לא אולי, זה אפילו בטוח ישנה לי צורת הבקשה, כי הבקשה שהייתה לי בחוץ והבקשה שיש לי בפנים זה בקשה של בן אדם שעבר שינוי. זה כמו בקשה של בן אדם מיואש או בן אדם שהוא רוצה לחיות. אני יכול לבחור בזוגיות כאדם מיואש, ואני יכול לבחור בזוגיות כאדם שרוצה חיים, שהוא חי. אני יכול לבחור בזוגיות כבעצם מה שנקרא גמח זוגיות, כי הוא לשים עצמי לשים עצמי שלט, מישהו מכיר גמח זוגיות, ואז בעצם אני אומר, וואי, זה לא הולך הקטע הזה. או שאני יכול לחפש את החיים שמגיעים לי, להיות בן אדם חי, כל כך חי, עד שבעצם הזוגיות תהיה תוצאה נכונה של הדבר הזה. אותו דבר גם בשאר הדברים, זאת אומרת, כל עוד התודעה שלי מסתכלת בצורה שהסתכלתי בחוץ, אני לא יכול לקבל את זה. אמרנו שבהיכל העליון, ההיכל העליון מגלה לי בעצם את הביטחון שאני יכול להפר את מערכת האיזון שיש לי, ואני אקבל מערכת איזון חדשה לגמרי שאני לא מכיר אותה. זאת אומרת, אני מוכן לשחרר את כל האיזון שאני מכיר, כי אני מבין שכדי לעבור את השינוי, כל מה שמאזן אותי היום לא יהיה. הכל הולך להיות חדש. החברים שמאזנים אותי היום, יכול להיות שחלק מהם יפסיק להיות חברים שלי, אבל מי שכן הסכים להישאר חבר שלי, הוא גם יצטרך לעבור איתי שינוי, או שאולי לא נהיה חברים, וזה בסדר. אני יודע שמערכת האיזון היא תיווצר מחדש. פסוק נפלא בישעיה, שאני לא זוכר את כולו, ארוך, אומר, ושקל בפה לשרים וגבעות במאזניים. כן, ושקל בפה לשרים וגבעות במאזניים, שדיברנו על הפסוק הזה לפני כמה זמן, אחד מהשיעורים, שאחד מהפירושים זה שהוא שקל בפה לשרים וגבעות במאזניים. אחד מהפירושים זה שהקדוש ברוך הוא יצר איזה פלא גדול, שכמות הגבעות בעולם, הערים, היא תואמת את כמות הבורות בעולם. זאת אומרת, יש איזה מין איזון מופלא כזה, שכמות הבליטות בעולם היא בדיוק מקבילה לכמות החוסרים בעולם. הפנימיות של הדבר זה שכמות בעצם שלכל חיסרון יש מילוי, וזה מאזן אותי, זה מתמלא כל הזמן. זאת אומרת, יש לי איזשהו סוג איזון בחיי היומיום שמחזיק אותי. בגלל הפסוק הזה, ושקל בפה לשרים וגבעות במאזניים, בגלל שיש לי איזון, אני לא משתנה. אבל התחלת הפסוק זה מי מדד בשעלו מים. מי מדד? זאת אומרת, המציאות שגורמת לעולם להיות מאוזן הוא על ידי הגילוי שנקרא מי. ההיכל העליון, היכל הבינה, אמא העליונה. זה תודעת אמא. תודעת אמא אומרת לי, זה תודעה של הנקה. אמא היא מניקה את הבן שלה, גם את הבת שלה. אמא היא מניקה, והתודעה של הנקה היא אומרת, הכל יהיה בסדר. כמו שאמרו בן אל תבורי. אני עוקב. הכל יהיה בסדר. זה תודעה של אמא. תודעה של אמא, של ההיכל העליון, זה תודעה שאומרת, אני מעבירה לך כל הזמן, מעבירה לך, מעבירה לך כל הזמן, שפע של אהבה. ותדע לך שכשמערכת האיזון שלך החיצונית היא תשתנה בעקבות צעד אמיתי שאתה עושה, תדעי לך שמערכת האיזון שלך החיצונית תשתנה בעקבות צעד אמיתי שאת עושה, תדעי לך שאני אשפיע לך ואמשיך לך, אני אשפיע לך ואני אמשיך לך איזון חדש לגמרי, ממקום אחר, מחברים אחרים, ממורים אחרים, או מאותם חברים, מאותם מורים שהם יעברו, הם יקבלו את השינוי הזה באהבה גדולה. במערכת זוגיות טובה, אנחנו באיזשהו מקום כל הזמן מבקשים מבן הזוג שלנו, מבת הזוג שלנו,
שגם יהיו שם ביכולת של גמישות פנימית שיכולה בעצם לקבל את השינוי שאנחנו עוברים. כי בעצם אנחנו כאנשים, אנשים מחוברים, אנשים בריאים, אנשים בעצם שמחוברים לאחר המשאלות הלב, הם כל הזמן בתנועה. כשאני בתקופות טובות אני יכול לזהות שאני כל הזמן בתנועה, בתנועה פנימית, בתנועה של תודעה. התקופות שלי הפחות מבורכות זה תקופות שנבהלתי, נבהלתי מהתנועה. אמרתי, אם אני אהיה בתנועה אני יכול להפסיד את הפרנסה שלי, אני יכול להפסיד את המערכות יחסים שיש לי, אני יכול להפסיד אהבה, אני יכול להפסיד תשומת לב. הבן אדם שלידי יכול פשוט לקחת את הרגליים שלו וללכת. אלה בעצם דברים שמפחידים אותי להשתנות כשאני בדרך לעשות איזה צעד. אז היכל הזה שמביא רפואה לדבר הזה, זה היכל עליון שנקרא היכל אימא. היכל אימא זה היכל רחמי, היכל שהוא מניק, היכל שהוא מאפשר בעצם לעבור את השינוי בלי פחד, מתוך מקום שאומר אני מוגן, אני בטוח. כי הגילוי הזה שנקרא מי, הוא זה ששקל בפלא שרים, והוא זה שגבעות במאזניים. פלא גדול. המעבר שלנו בעצם בין ההיכלות האלה הוא מעבר של פלא, שהוא מבקש ממני בהיכל התחתון שבו, הוא מבקש ממני להסכים להיפרד מההזדהות הטוטלית שיש לי עם החיסרון שלי כדי לעבור שינוי, ולהסכים לשינוי תודעה. בהיכל העליון שלו הוא מבקש ממני להיות מחובר לרחם העליון, כדי שאני אוכל להיות מספיק בטוח שהשינוי שלי יגרום לזה שאני אקבל מערכת איזון חברתית, נפשית, גופנית, חדשה. ככל שאני מחובר למקום הזה אני יכול להשתנות. אם אני עושה את השינוי שלי בלי להיות מחובר להיכל העליון, אז זה פוגעני. אם אני עושה שינוי דרסטי מתוך מקום שהוא לא קשוב למקום הזה, לביטחון הזה שאומר עכשיו אני מספיק בטוח ובאמת אני יכול לעשות את השינוי, אז זה אומר שזה לדחוק את הקץ, וזה פלא גדול. צריך להיות רגישים לדבר הזה. לפעמים אני יכול להגיד, אני אומר, טוב, אין לי את הביטחון הזה. זאת אומרת, זה מילים יפות, זה מילים יפות, אבל אני לא שם. אז כשאני לא שם, זה אומר שאני עדיין לא יכול להרשות לעצמי לעבור את השינוי הזה, כי באמת אין לי את הביטחון במערכת האיזון החברתית, הנפשית, הגופנית. רק ברגע שאני אתחבר למקום הזה מנקודה חדשה, מיכולת חדשה, אז אני אוכל בעצם לסמוך על זה. כשאני מזהה שאין לי את הביטחון, אני מזהה בעצם את הפחד שלי משינוי, אני מזהה שהפחד הזה הוא בגלל ובגלל שאני יודע שהמערכות יחסים שלי עם המון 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 אנשים הולכות להשתנות, המערכת הגופנית שלי הולכת להשתנות, המערכת הנפשית שלי הולכת להשתנות, ואין לי ביטחון, אז הבקשה הפנימית היא להתחבר לעולם, להיכל העליון, להתחבר בעצם למציאות שאומרת אהבה, להתחבר לביטחון הזה שיש בחיים. אני צריך בעצם מה שנקרא כמויות נדיבות של ויטמין B, מה שנקרא ויטמין B, לישון להיות, כן. וגם ויטמין B מלשון בתוכי. כן. כי המקום הזה אני מבין קודם כל שככל שאני בעצם אחדיר לעצמי את התודעה הזאת שהחיבור שלי הוא יביא לטוב, זה יאפשר לי לעשות את השינוי. ובא עוד בזוהר שיש עוד קומה שהיא מעל היכל העליון. הקומה הזאת היא נקראת הנר החשוך. פלא גדול. זה גילוי אלוקי עמוק שאין לנו תפיסה בו בכלל.
אבל רק כעבודה פנימית אני קצת נוגע בזה. כדרך משל, שהנר החשוך זה גילוי עמוק עמוק, שהוא בעצם פרדוקס שנקרא הנר החשוך. למה הוא נקרא הנר החשוך? בגלל שכלפי העולם זה חושך, אבל האלוקות במקום הגבוה שלה, גם כשהיא נראית חשוכה, אז זה בעצם אור מאוד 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 גדול, זה בכלל נר. אבל רק כלפי בני האדם זה נקרא חושך, זה נקרא נר חשוך. סגין האור, נכון, יפה, נכון, זה ריבוי אור, זה חושך, נכון. זאת אומרת, ויש דברים, יש תודעה לפעמים שנמצאת בתוכנו, שהיא נראית כמו חושך. אתה רואה בן אדם, אתה אומר, בוא נזה, מסכן, הוא בחושך. בדרך כלל שמישהו אומר על מישהו אחר שהוא מסכן, זה צעד לפני שהוא הולך להמלא לו את החיים. הצעד הבא אחרי שאתה אומר על מישהו שהוא מסכן, זה אתה גם מתחיל לרחם עליו. והצעד השלישי זה שאתה מזמין עליו עובדת סוציאלית. כן, מסכן. כן. אבל יכול להיות שהבן אדם הזה הוא לא בחוויה בכלל של מסכנות, בכלל לא בחוויה של חושך, הוא בחוויה של נר, של אור. פשוט האור הזה הוא עדיין נורא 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 פנימי, הוא עוד לא מוכן להתגלות כלפי חוץ. בכלל, עוד מעט חנוכה, המחלוקת שהייתה בין היוונים לבין היהודים הייתה מחלוקת מאוד מאוד עמוקה, כי אנחנו תמיד רגילים להדליק נרות בחושך, אנחנו מדברים על מלחמת האור שבחושך. מצד היוונים, היהודים היו בחושך והם היו באור. זאת אומרת, מבחינתם אמרו, אתם, יש לכם המון המון רחמנות, אתם חשוכים, נכון, ותפקידנו להעיר לכם. בעצם כשאני רוצה לעבור תהליך של שינוי, אז הרבה פעמים אני מרגיש את החושך שלי בכלל לא מתוך ההסתכלות שלי. אני מרגיש את החושך שלי מתוך ההסתכלות של ההורים שלי, של הדודים שלי, של האנשים שסביבי, שהם בעצם בעיניים שלהם, כשאני מסתכל על עצמי בעיניים שלהם, אני מרגיש ממש חושך. זה גם חשוב לפעמים להיות בתודעה הזאת קצת, אבל גם חשוב לדעת את התודעה השנייה. גם חשוב לי לראות את הצד השני, שהוא מסכים להסתכל על עצמי כנר, כאור. בעצם החלק הזה בתוכי שמסכים להיות אור, שמסכים להסתכל על הפער הזה בין הנקודה שנקראת אור בתוך החושך, הוא חלק בלתי נפרד מהגאולה שלי, מהשינוי המהותי שלי. זאת אומרת, כשאני מסתכל על עצמי כמסכן, ככואב, כבתקופה נוראית, זה לגמרי נכון, אבל זה גם לגמרי לא נכון. זה לגמרי נכון וזה גם לגמרי לא נכון. ככל שאני יכול לשנות הסתכלות וגם לנסות לראות כמה יש צד מסוים, לפעמים זה נורא נורא קשה להגיד את זה, בן אדם לא יכול להגיד את זה למישהו אחר, אבל לפעמים אני יכול להגיד את זה על עצמי, שיש צד מסוים לא מודע או כן מודע שאני בוחר להיות במקום שאני נמצא בו מכמה סיבות. אחד זה בגלל שכמו שהזכרנו שאני מפחד מהפרת האיזון הזה החברתי, והשני זה בגלל שיש לי שם המון אור שאף אחד עדיין לא יכול לגלות את האור הזה, כולל אני. זה אור שהוא עדיין בסוג של עיבור, סוג של עיבור, סוג של מקום בעצם פנימי שהוא עוד לא נגלה, עוד לא התגלה. ובעצם ההבנה הזאת היא הבנה מאוד מאוד חשובה. כשאני מגיע אל הנר שנמצא בתוכי, הנר שאף אחד לא מכיר, וגם אני לא ממש מסכים, אין לי את האומץ להכיר ולהגיד אני בוחר להיות במקום שאני נמצא, זה אומץ. כי מיד הקולות שאומרים לי, איך אתה מעז לבחור במקום שאתה נמצא? מה, אתה נורמלי? זה לא אחראי. אני אומר, זה לא אחראי לפי ההסתכלות כרגע שלך, אבל עובדה שאני שמה, יש לי צד מסוים, יש גם צד שלא, אבל אני רוצה דווקא להסתכל כרגע על הצד שכן, שאני בוחר להיות שמה. ויש לי משם נקודות שאני מקבל דברים טובים מהמקום הזה. היכולת שלהסתכל על זה ככה, היכולת של רפואה,
שאחרי זה תאפשר לי לרדת להיכל העליון, שהוא היכל של אמא, שהוא מאפשר להיות בביטחון מול החיים, בביטחון מול שינויים, אפילו מול שינוי של מידה בתוכי. זאת אומרת, אני יודע שאם אני אשנה את המידה הזאת בתוכי, אז כבר לא יהיה לי מה לדבר עם האנשים שלידי, כי אני הייתי רגיל לדבר איתם באיזה תדר מסוים. כאילו הייתי רגיל, פשוט, אני לא יודע מה לעשות עם חצי מהחיים שלי, כי אני יודע שחצי מהחיים שלי אני רגיל להתמרמר, ואז אני אגיד, וואלה, אם אני אפסיק להתמרמר, על מה אני אדבר עם הבן אדם שלידי? כאילו, חצי מהשיחות שלנו על זה שהתמרמרתי, ואז הוא פיצה אותי, ואז התפייסתי, והתחבקנו, והכל היה בסדר, ואז התמרמרתי, ואז הוא פיצה אותי, ואז התחבקנו, והכל היה בסדר, ואז התמרמרתי. אני אעצור, אני לא אמשיך את זה עוד פעם. המסר הובן. מה? מה טוב בלבחור בלהיות שם? אז מה טוב לי בלהיות במורמר? אני חושב שכל עוד אני בוחר בזה, זה אומר שזה כרגע, זה כרגע מעסיק לי את מערכת החיים. אני עוד לא מכיר דרך אחרת לפגוש, להתמודד איתה. ואם אני, וכל עוד אני, כל עוד אני לא אהיה כנה במקום הזה, ואני לא אגיד את זה לעצמי, אז גם אני לא אצליח לעמוד את הזמן שמגיע זמן לעבור שינוי. כשמגיע זמן לעבור שינוי, פתאום הלב נרגע, הוא אומר, אני סומך עליך. אני סומך עליך שאני לא יודע מה יקרה, אבל אני יודע שיהיה בסדר. אני יודע שכשאני אעבור שינוי, יש איזו מדרגה שאתה לא יודע מה הולך לקרות. יש את המקום הזה. הרגע הזה שאני, כל עוד אני לא סומך עליך, ואני לא מאמין שיהיה בסדר, זה עוד לא הזמן לעבור את השינוי. זה רק הזמן לעסוק בו, לדבר אותו, לחשוב אותו. הרגע הזה שפתאום מגיע האמון, זה אמון עמוק, אז אני יודע שאני יכול לעבור שינוי, בלי לדעת מה יקרה, בלי לדעת איך ייראו מערכות היחסים שלי, בלי לדעת איך אני הולך להיראות. רק לדעת שאני הולך עם האמון הזה. זה אמון מופלא, מופלא מאוד. מובא בזוהר שכשאני נכנס להיכל, אני צועד קדימה, וכשאני יוצא מהיכל אני צועד אחורה. יש איזה רמז גם בתפילת הלחש, תפילת 18, שאנחנו צועדים שלושה צעדים קדימה, ובסוף התפילה פותחים בישם שפתי תפתח, היכל שפתי תפתח, ואנחנו מסיימים את סוף התפילה ואומרים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. אני נגעתי בנקודת השלום במרום, נקודה הזאת שהיא מוכנה להיות, לקבל את המקום שאני מונח בו, ומוכנה לעבור שינוי בשלום, מבלי ליצור פירוד ביני לבין עצמי, ואני מקווה שזה יעשה גם את השלום עלינו, גם היום, שאני יוצא מהאכל הזה, שאני חוזר בעצם למבנה שלי, למבנה המידות שלי, מתוך בקשה מאוד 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 גדולה, שמשהו קטן יעבור שם השינוי. זו תפילה גדולה לשינויים קטנים, כל שינוי קטן שאני מצליח לעבור בו, את השינוי במחשבה, בהסתכלות, זה ריפוי כל כך גדול, שכשאני מבקש את הבקשה שלי, אני אומר, מעבר לבקשה הזאת יש לי שינוי עמוק, שינוי תודעה שאני מבקש לעבור. רצון באמת, מעומק עומק הלב. ספר איזה מעשה, לא הספקתי לקחת משתי יקרה את הסיפורים שהיא מביאה לי תמיד. ספר סיפור נפלא על הבעל שם טוב הקדוש, שאני מאוד אוהב לספר. סיפור שהוא אור גדול. אז הבעל שם טוב הקדוש מובא עליו שהוא היה מזהה את התלמידים שלו, והוא פשוט היה הולך אליהם, אל התלמידים שלו, עד שהם היו מסכימים להיות תלמידים שלו. היו לו, זה פלא גדול, היו לו כמה תלמידים כאלה שהוא איתר אותם, והוא פשוט היה עוקב אחריהם עד שהם היו מקבלים להיות תלמידים שלו. ממש ככה. אחד מהתלמידים האלה היה רבי יחיאל מיכל מזלוטשוב. איזה שם. השתבח שמו, פעם ידעו לתת שמות. וגם לעיירות ידעו לתת שמות. מזלוטשוב. ככה, אפילו אם אין תוכן לסיפור הזה, עצם זה שככה קוראים לעיירה, זה כבר עושה את העבודה. רבי יחיאל מיכל מזלוטשוב. אז הוא
אבל שם טוב מאוד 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 אהב אותו, רבי יחיאל מיכל, היה תלמיד חכם מאוד גדול, מאוד מאוד גדול, והוא לא הכיר בבעל שם טוב כדמות שיכולה ליצור לו איזה שינוי. יום אחד רבי יחיאל מיכל נכנס ליער באירופה, שם היה רציני, יער סבוך, והבעל שם טוב עשה איזה מין פעולה רוחנית כזאת, שהוא יהיה כלוא בתוך היער. וטוב, הוא מנסה לצאת לתוך היער, והבעל שם טוב אומר לו, מגיע אליו ואומר לו, אני מבין שאתה רוצה לצאת מהיער. רבי יחיאל מיכל היה עם המשרת שלו ואומר לו, המשרת אומר, אנחנו ממש רוצים לצאת מהיער, זה יער מפחיד. ורבי יחיאל מיכל אומר לו, אנחנו בסדר, תודה, שלום עליכם, שלום עליכם, הגעתם בדיוק לסיפור. שלום עליכם. אז הוא אומר לו הבעל שם טוב, אתה יודע, אם תרצה אני מוכן לקרוא לשר היער שיפתח לנו את היער עכשיו. תקה עליו רבי יחיאל מיכל, אמר לו, שמע, האמת שגם אבא שלי ידע לפעול בכוח, להפעיל את שר היער, אז אני יכול לצאת מפה לבד, תודה. זימן את שר היער ופתח את היער ויצא משם. בעל שם טוב נשאר לבד בתוך היער, ורבי יחיאל מיכל יצא משם. טוב, הוא הגיע לאיזו אכסניה, ובעל האכסניה אוהב ככה רבים כאלה רציניים, רואה את רבי יחיאל מיכל, אומר לו, שמע, אני קולט אותך שאתה רבי רציני, אני רוצה שתישן אצלי באכסניה, אני דואג לך לכל מה שאתה צריך. טוב, הוא שם לו שם איזה חדר ומביא לו לאכול ולשתות. בינתיים הגיע בעל שם טוב, רואה אותו בעל אכסניה, אומר לו, עוד רבי רציני. אומר לו, שמע, אני אדאג לך גם לחדר, ואני, מה שתרצה אני אשיג לך. שם אותו, את הבעל שם טוב, בחדר הפנימי לחדר של רבי יחיאל מיכל. הבעל שם טוב עובר, עושה לו שלום. רבי יחיאל מיכל רואה שהוא נכנס לו לחדר, אומר, זה הכרחי שהוא יעבור דרכי דרך החדר שלי? אומר לו, שמע, זה החדר היחיד פשוט שנשאר. טוב, אז הוא ישן בחדר הפנימי הבעל שם טוב, ורבי יחיאל מיכל בחדר החיצוני, והם שם כל אחד בעניין שלו. לפנות ערב, אשתו שבאה לאכסניה, היא קוראת ללדת, יש לה שיהיה גם כן הסיפור להצלחת אחותי היקרה שילדה אתמול, שעה טובה, כן, ואשתי הערה ילדה אותה, פלא גדול, איזה סיפור מופת, כן, היא באה לבקר אותה, פתאום ילדה, פלא גדול, איזה סיפור, סיפור פלא, כן, לא יאומן, השתבח שמו, פלא גדול. להצלחת כל החבורה, הצלחת התינוקת. טוב, אז הם יושבים שם, ואשתו שבאה לאכסניה היא קוראת ללדת, והיא מקשה ללדת, קשה לה ללדת, והרופאים לא מצליחים לעזור, ונכנס שם לחץ נורא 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 גדול. אומרים, טוב, הרופאים אומרים, אין לנו איך לעזור, לקחו את הדברים שלהם, הלכו. באה לאכסניה אומר, אתם נורמלים? טוב, ניגש לרבי יחיאל מיכל ואומר לו, שמע, סליחה, בלבלתי פה משהו. רבי יחיאל מיכל היה בחדר הפנימי, אבל שם טוב היה בחדר החיצוני. אני בטוח, כן, בטוח. בטוח שככה זה היה. כן, אולי. בטוח ברמה של 42%. טוב, הבעל שם טוב בחדר החיצוני, ורבי יחיאל בחדר הפנימי. רבי יחיאל מיכל אמר, תביאו אותה יולדת אליי. לקחו אותה עם העגלה, מסכנה עם המיטה, ככה, מרימים אותה. ועוברים בדרך החדר של הבעל שם טוב. אז הוא רואה את היולדת, אומר, מה, לאיפה אתם לוקחים אותה? אומרים לו, לרבי שם שנמצא בפנים. אומר לו, למה? אומר לו, כדי שהוא יתפלל עליה. אומר לו, תגידו לרבי שנמצא בפנים שעדיף שאני אתפלל עליה. אומר לו לבעל אכסניה, אומר לו, סליחה? אומר לו, תגיד שנייה אחת, לפני שאתה מביא את הגברת לשם, תגיד לו שעדיף שאני אעשה את התפילה. כי אני בעצם כשאני מתפלל אני מעורר מלאכי עליון.
אומר לו, שמע, האמת שזה ממש לא מתאים עכשיו, היא באמצע לידה, והיא מסכנה צועקת. אומר לו, רק תשאל אותו את זה, רק תגיד לו את זה וזהו. אז הוא ניגש לרבי יחיאל. מיכאל אומר לו, שמע, הרבי בחדר החיצוני אומר שעדיף שהוא יתפלל על היולדת, כי הוא מתחבר למלאכי אלוהים כשהוא מתפלל. אומר לו, תגיד לרבי שנמצא בחוץ שגם אני מתחבר למלאכי עליון כשאני מתפלל. אומר לו, תקשיב, אשתי ממש צריכה ללדת, אני ממש לחוץ על העניין הזה. אומר לו, רק תגיד לו את זה ותביא את היולדת, נתפלל עליה. טוב, אומר לבעל שם טוב, שמע, הרבי שנמצא בפנים אומר שגם הוא כשהוא מתפלל הוא מעורר מלאכי עליון. אומר לו, אוקיי, אז תגיד לרבי שבפנים. אומר לו, שמע, אדוני, אני לא יודע מה הסיפור שלכם, אני מבין שיש פה איזה סיפור, אבל זה לא מעניין אותי מה הסיפור ביניכם, אשתי צריכה ללדת, אני לא הולך להגיד לו כלום. אומר לו, קודם כל תנשום, אתה צודק, תנשום. אומר לו, אני לא צריך לנשום. אומר לו, לא, בסדר, אז תקשיב, אז רק תגיד לו דבר אחד אחרון. תגיד לו שבאמת הוא, כשהוא מתפלל, הוא מעורר את המלאכי העליון, אבל זה בגלל שהוא התפלל היום באכסניה, והוא עלה על התקשורת שלי עם הבורא. הוא בדרך כלל לא, הוא לא מעורר מלאכי עליון, פשוט הוא התחבר לתקשורת שלי עם הבורא, מה שקוראים אצלנו היום וי-פיי. תשתית רצינית. בעל האכסניה התחיל לבכות, אמר לו, זה ממש מצער אותי כל הסיפור הזה. אמר לו, רק תגיד לו את זה. ניגש לרבי מיכאל. מיכאל אמר לו, שמע, הוא אומר שאתה בדרך כלל לא מתחבר למלאכי עליון, פשוט היום בגלל שאתה התפעלת פה באכסניה, התחברת על הגלים של התפילה שלו ונפתחו לך התדר הזה של מלאכי עליון. קם רבי יחיאל מיכאל מהמיטה, אמר, צודק. ונכנס לחדר החיצוני שבו היה בעל שם טוב, וכשהם התחבקו שניהם נולד הוולד בשעה טובה ומוצלחת. פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול. לפעמים זה קצת ממראה את הצבים לנסות לא לפתור דברים בצורה טכנית. אבל יש לזה פלא גדול כשזה מצליח. מליבי בוקע זמר החמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר החמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. שר ליבי בסקור, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שר ליבי בסקור, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שירי מהטבע, שירו נא אחי, שירו נא ביחד את אביב הגיע. שלום עליכם, שירו נא ביחד. שלום עליכם, בזכות שירו אחיותיי, שירו נא ביחד את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר החמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר החמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים.
שר ליבי בחור, שר ליבי בדמע, מתאר נפשי ללבטבע. שירתה של אמא טבע, בשחוק שר ליבי בדמע, מתאר נפשי מלבד צבע, שירתה של אמא טבע. שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד. שירו נא ביחד, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד. את שירתה של אמא טבע, שירתה של אמא טבע,
שלי בטבע, שירתה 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 שלי בטבע. כן.